במה שחשבתי שלמדנו בשנת 73, מסתבר שלא למדנו שום דבר. ואני לא מחפש אשמים כרגע, אני גם לא מתכוון לדבר על אשמים, אני כן מתכוון לדבר על יהירות של אנשי מקצוע שגרמו לכולנו, גם לי, להירדם בשמירה ולחשוב שהגבול סגור, ולחשוב שהחמאס מורתע, ולחשוב שפועלים עזתיים, 18 אלף פועלים שנכנסים ומספקים פרנסה אדירה, ימנע מהם להזיז את ה... ימנע מהם לשחוט ולאנוס את נשותינו ולרצוח את ילדינו, ויגרום להם להזיז הצידה את האידיאולוגיה הנאצית שלהם, ונוכחנו לדעת שלו. ולכן על אף האמון הרב שיש לי במקבלי ההחלטות, כן, חשוב שיהיה איפכא מסתברא, חשוב שיהיה מישהו שיאמר להם, חבר'ה, פה אתם טועים, פה אתם לא מכירים מספיק את האויב, ובאמת, יעקב, אני לא מתיימר להיות זה שאומר את זה, אבל אני כן אומר את זה. כל מי שקרא לנו קיצוניים, ועזועים, ומחרחררי, ומדון, ומלחמה, היום חושב כמונו. למה היינו צריכים להגיע לזה?